בשבוע האחרון מצאתי את עצמי חושב על כל מיני דברים שאני עושה בעסק. לא בהכרח כי אני אוהב אותם, לא כי הם מביאים לי איזה תוצאות מדהימות, אלא כי התרגלתי לחשוב שהם חובה. אתם בטח מכירים את זה, משימות שהתחילו בתור איזה פתרון זמני והפכו לשגרה. פעולות שאולי עבדו פעם, אבל היום הן סתם מכבידות בלי איזה שום תועלת אמיתית. ואז עלתה לי שאלה פשוטה אבל חזקה. למה אני עדיין עושה את זה? האמת, זו שאלה שלא קל לשאול. היא מאלצת אותנו להתבונן על מה שאנחנו עושים ביום יום ולבחון אם זה באמת משרת אותנו. אבל ברגע שעצרתי, התחלתי לראות את כל הדברים שאני מחזיק בהם בעסק שלי, לא מתוך אהבה, אלא מתוך הרגל. השבוע החלטתי להתחיל לשחרר. בדקתי מה באמת עוזר לי לגדול ולהתקדם, מה נותן לי תשוקה ואנרגיה, ומה, אם אני אהיה כנה עם עצמי, אני ממשיך לעשות רק כי התרגלתי. התוצאה, תחושת כלילות, פוקוס בעשייה ושחרור מקום לעשייה משמעותית יותר. היום אני רוצה לדבר איתכם על למה אנחנו ממשיכים להחזיק בדברים שמכבידים עלינו ואיך אפשר לשחרר אותם כדי לפנות מקום לעשייה שבאמת מקדמת אותנו. ברוכים הבאים לפודקאסט העצלניסט, כאן נדב דהן, וזה הפודקאסט שמראה איך עצלנות חכמה יכולה להפוך את החיים שלנו לטובים יותר, בעסקים, בזוגיות ובכל תחום. כאן אנחנו מדברים על איך אפשר לעשות פחות ולהשיג יותר, איך לעבוד חכם במקום קשה, איך לחבר בין תודעה, רוחניות ופרקטיקה, כדי ליצור חיים עם יותר חופש, משמעות והנאה. בכל פרק אני מביא סיפורים, תובנות וכלים ששינו את הדרך שבה אני ואתם חושבים על הצלחה, כדי שתוכלו לבנות את החיים שאתם באמת רוצים במינימום מאמץ. אז שבו בנחת, תשענו לאחור ובואו נגלה יחד איך עצלנות יכולה להיות כוח שמשנה מציאות. אנחנו צוללים לפרק 25, עונה 2, והפרק הזה נקרא אומנות הוויתור, איך לשחרר את מה שמכביד עלינו. אז הפרק הזה הוא, אפשר לומר, איזשהו המשך של הפרק הקודם, לפחות בחיים שלי ומשם זה בא, שבפרק הקודם דיברתי בשבוע שעבר על חזון, ובאמת מאז שאני הרבה יותר מפוקס בחזון שלי, אני התחלתי לשים לב השבוע להמון פעולות שלא תומכות באותו חזון, והתחלתי להבין שיש המון פעולות בעשייה שלי, שאני עושה מתוך איזשהו הרגל, או פעולות שפשוט כבר לא משרתות אותי, ולא נותנות לי תועלת יותר מדי גדולה, חוץ מאולי הכסף, בין אם זה דברים של לקוחות, או כל מיני דברים אחרים שבאמת אני לא רואה איזשהו אפקט גדול מהם. אז זה הפרק של היום, ולמי שככה שם לב, אז אני כאן גם בווידאו, להבדיל מהפרק הקודם, את כל העונה הראשונה הקלטתי בווידאו, ואת העונה השנייה, הפרק הקודם התחלתי בלי וידאו, אבל ככה מהר מאוד קיבלתי מכם כל מיני תגובות שחסר לכם דווקא הוידאו, ולראות את זה ביוטיוב וזה יותר נוח לכם, אז הנה אנחנו פה גם בווידאו. אז בואו נצלול לתוך הפרק, בואו נטיל ספק ביחד בכל מיני פעולות שאנחנו עושים בעסק, ולא באמת משרתות אותנו, והכי חשוב איך להיפטר מהם כדי לייצר לעצמנו מקום, משאבים של זמן ואנרגיה, כדי להכניס דברים אחרים לעשייה שלנו, ולהצליח הרבה יותר. וזה רלוונטי לעסק, אבל זה רלוונטי לכל שאר תחומי החיים, זה רלוונטי לפעולות שאנחנו עושים בחינוך שלנו מול הילדים, זה רלוונטי לפעולות שאנחנו עושים בזוגיות שלנו, בחיים האישיים, זה רלוונטי למערכות יחסים. הרעיון המרכזי שאני רוצה שאתם תצאו איתו מכאן, זה האמונה שאפשר ורצוי לדעת ולהתחיל לוותר על פעולות שאנחנו עושים רק מתוך הרגל שלא נותנות לנו איזושהי תועלת מאוד מאוד גדולה בחיים. וכשתצללו פנימה אתם תבינו באמת כמה פעולות כאלה אתם עושים מתוך הרגל בלי לשים לב. זה יכול להיות פעולות קטנות, זה יכול להיות דברים גדולים יותר של החיים, בין אם זה בעסק, לקוחות שאתם כבר מבינים שכבר לא משרתים אתכם, מוצרים שכבר לא נותנים לכם איזשהו סיפוק והנאה שאתם מוכרים אותם, פעולות שיווקיות
שאתם עושים ואתם מבינים שלא באמת נותנות לכם תועלת מאוד מאוד גדולה, וזה יכול להיות גם בשאר תחומי החיים, הרגלים, הרגלי צריכה, הרגלי מזון, הרגלי סופר, הרגלי תזונה, זה יכול להיות המון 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 דברים שהתרגלנו לעשות, ומכוח ההרגל אנחנו ממשיכים לעשות אותם, אבל באמת הם לא נותנים לנו איזושהי תועלת. אז בחלק הראשון אני רוצה שנבין ביחד למה בכלל אנחנו נאחזים בדברים האלה שהם ברוב הזמן מכבידים עלינו ולא נותנים לנו איזושהי תועלת גדולה. אז הסיבה הראשונה זה הכוח של שגרה, זה הכוח של הרגל, שזה הרגל יש לו כוח לטוב ולרע, כי הרגל הוא לא תמיד משהו חיובי, הוא יכול להיות חיובי אם הוא באמת משרת אותנו ואנחנו רוצים לייצר הרגלים חיוביים, והרגל גם יכול להיות הרגל שלילי שלא באמת מקדם אותנו ולא נותן לנו באמת תועלת, ויותר מזה אפילו פוגע בנו, ואנחנו עדיין ממשיכים לעשות את זה בגלל שזה הפך להיות הרגל. אז הכוח של שגרה הוא סוג של איזשהו אויב מסוים, כשזה הופך להיות שגרה שהיא שלילית, שגרה שהיא רצף של פעולות שאנחנו לא אוהבים לעשות, שאנחנו לא מוצאים תשוקה אליהם, ולא מוצאים חיבור ולא מרגישים בהם משמעותיים. ההרגל הזה הופך אותנו לעיוורים. למה? כי המוח שלנו, המוח האנושי, אוהב חזרתיות. וזה מתחיל מהדברים הכי קטנים. למה המוח אוהב חזרתיות? כי היא חוסכת אנרגיה. וזה מעולה. אבל כשזה בא על חשבון דברים שלא משרתים אותנו, פה זה כבר לא מעולה וזה משחק לרעתנו. אז זה יכול להיות המון דברים קטנים, זה יכול להיות גם הרגלים של לא רק דברים שאנחנו עושים, אלא גם דברים שאנחנו לא עושים. זאת אומרת, דברים שהתרגלנו לא לעשות אותם ואנחנו יודעים שצריך לעשות אותם. אז פה אני רוצה להשאיר אתכם עם איזושהי, סביב הסביבה הזאת, עם איזושהי שאלה למחשבה. מתי בפעם האחרונה עצרתם לשאול למה אתם עושים את מה שאתם עושים? את הפעולה הספציפית הזאת שאתם עושים, שאתם יודעים שהיא מוציאה מכם המון המון אנרגיה, היא גוזלת לכם זמן, היא גוזלת לכם אנרגיה, כשאתם באמת חושבים על זה לעומק, היא לא באמת נותנת לכם תועלת גדולה. למה אתם ממשיכים לעשות אותה? זאת שאלה. הסיבה השנייה, למה אנחנו נאחזים בדברים שמכבידים עלינו, היא הפחד מהלא נודע. אנחנו מפחדים לשחרר איזשהם פעולות שהתרגלנו לעשות, כל מיני סיבות, אבל בין היתר, מהפחד הזה מהלא נודע, מה יקרה אם נפסיק לעשות את אותה פעולה? מה יקרה? למשל, קחו דוגמה לאיזשהו שירות בעסק שלכם, שהתרגלתם למכור הרבה זמן, ולאט לאט גיליתם שאתם משקיעים בו המון זמן, המון אנרגיה, אולי כי אתם דואגים להתמקצע כל הזמן, כדי לתת שירות יותר טוב, אולי כי אתם יורדים לפרטים, תמחרתם את זה בצורה מסוימת, אתם מגלים שהשירות הזה שאתם ממשיכים לתת, הוא כבר הוא לא רווחי. יכול להיות שבהתחלה הוא היה לכם טוב, כי הוא ענה לכם על צורך של אני רוצה לצבור ביטחון, אני רוצה עוד לקוחות, זה נותן לי הכנסה שכרגע מספיקה לי, אבל עבר זמן, אתם ממשיכים לתת את אותו שירות, אתם כבר מפוצצי ניסיון, אתם כבר נותנים את השירות הזה ברמה הרבה יותר גבוהה, אתם מובילים לתוצאות אחרות, אתם עדיין תקועים על אותו מחיר כי התרגלתם למכור במחיר הזה, ובפנים אתם יודעים שזה לא משרת אתכם, שאו שאתם מעלים מחירים, או שאתם משנים את השירות, או שאתם מפסיקים לתת את אותו שירות ונותנים שירות אחר. אז זו דוגמה קלאסית שקל מאוד להבין, אבל אם נחשוב על זה לעומק וניקח את זה לכל פעולה ונתחיל להטיל ספק בכל פעולה, אנחנו נראה שרוב הפעולות הופכות להיות הרגל. עכשיו, הבעייתיות הגדולה סביב זה היא כשאנחנו התרגלנו לעשות פעולות שהן לא תומכות בחזון שלנו. ופה בהקשר של הפרק הקודם בשבוע שעבר, שמי שלא הזין אני מאוד ממליץ, ההגדרת חזון הזאת, החזון הזה שאנחנו רואים פתאום בטווח רחוק, הוא פתאום כמו איזשהו מצפן שמאוד ממקד אותנו ועוזר לנו לסנן פעולות
שלא מקדמות אותנו לעבר החזון הזה. אז פה יש לי תובנה מאוד מאוד חזקה שאני רוצה לתת לכם על הפחד מהלא נודע. כל רגע שבו אתם ממשיכים להחזיק במשהו שהוא לא מועיל, אתם בעצם מונעים מעצמכם מקום להכניס לחיים שלכם דברים אחרים יותר טובים, יותר מועילים. זאת אומרת שלא רק שאתם עושים פעולה שהיא כבר לא תורמת ואין לה שום אפקט וזה גוזל לכם זמן ואנרגיה, אלא שזה בא על חשבון משהו אחר שיכול להיכנס לחיים שלכם או לעסק שלכם ולא קורה. אני אתן דוגמה. ברגע שנגיד ויש לכם לקוח שהוא איתכם מתחילת הדרך, לקוח מה שנקרא הלקוחות הראשונים שהאמינו בכם, ובזמנו בתחילת הדרך היה לכם איזשהו מחיר. אני מדבר על שירותים אולי של לקוחות שהם בעצם חוזרים כל הזמן, שזה איזשהו שירות מתמשך, אוקיי? והיה לכם איזשהו מחיר, נתתם לו את המחיר הזה, או אפילו לא מחיר, עדיין הוא משלם את אותו מחיר כמו לקוחות אחרים, אבל הלקוח הזה, סגרתם אותו כי הייתם בתחילת הדרך, כי הייתם ממש צריכים כסף, או כי לא משנה מאיזושהי סיבה. עבר הזמן, אתם ממשיכים לעבוד עם הלקוח הזה, רק כי זה הפך להרגל. אתם יודעים שהלקוח הזה גוזל לכם זמן ואנרגיה, מרוקן אתכם מאנרגיה, הוא לא מעריך, יש איתו בעיות בתשלום כל פעם, יש שיח כל הזמן, הוא לא מרוצה, איכשהו ממשיך מכוח ההרגל, ואתם גם ממשיכים כי אתם מפחדים לשנות, מפחדים לשחרר אותו, מפחדים מה הוא יגיד, מפחדים להתאמץ, לא משנה מאיזה סיבה. אז תחשבו שכל עוד אתם לא משחררים אותו, שבעצם הלקוח הזה שנמצא איתכם, זה בא על חשבון 3 או 5 לקוחות שהם מדויקים. שאם תשחררו אותו, יהיה לכם מקום, גם מבחינת זמן, גם מבחינת אנרגיה, ל3 או 5 לקוחות חדשים. בהרבה מקרים אפילו יותר. אז הדבר הזה זה נותן איזושהי כפה מצלצלת, ואת זה אפשר לקחת לכל דבר. כל פעולה שאנחנו עושים מכוח הרגל, באה על חשבון פעולה אחרת שאנחנו יכולים לעשות, שהיא תהיה יותר מדויקת, יותר טובה, שאפילו אנחנו גם נרגיש בה הרבה יותר טוב. הסיבה השלישית היא הרגל לעומת ערך. זאת אומרת שאנחנו עושים דברים מתוך איזשהו הרגל, ולא מתוך הערך שזה נותן לנו. ואני רוצה לפקס אתכם, להטיל ספק בכל פעולה, ולשאול מה הערך שאני באמת נותן מתוך הפעולה הזאת, או שאני מקבל מתוך הפעולה הזאת. ופה אני אתן לכם איזשהו מיני תרגיל קטן, אפילו תרגיל מחשבתי, בראש שלכם. קחו 3 משימות יומיומיות שיש לכם, שחוזרות על עצמם. ליד כל משימה תכתבו האם זה תורם לעסק, האם זה תורם לתחושת הסיפוק, או האם זה מכביד בלי סיבה. אחת משלושת אלה. אם זה תורם לעסק, זה תורם לעסק, צורך העניין פעולת שיווק, שאתם יודעים שהיא מייצרת לכם השפעה על לקוחות, משהו עם הקהל, אתם לא הכי אוהבים לעשות את זה, אבל אתם יודעים שזה נותן לכם איזשהו ערך, זה תורם לעסק, תורם לתחושת הסיפוק, זה תורם ברמה האישית, שזה יכול להיות, בוא ניקח על אותו רעיון, פעולת שיווק, שאתם מאוד מאוד אוהבים לעשות, אבל היא לא בהכרח נותנת לכם את התמורה הכי גבוהה. זה יכול להיות איזושהי פעולת אורגני, איזשהו תוכן שיצרתם לאינסטגרם, לסטורי, אתם רואים שהתוכן הזה לא מתפוצץ, אבל זה מאוד ממלא אתכם. זה גם בסדר להקצות לזה. או זה מכביד בלי סיבה. ניקח את אותה פעולת שיווק שעשיתם, אתם גם לא אוהבים אותה, והיא גם לא נותנת לכם תועלת. זה מכביד בלי סיבה. ברגע שזה מכביד בלי סיבה, זה הסימן לשחרר. מפה בואו נתקדם לחלק השני. ונבין את החשיבות של שחרור. מה אנחנו בעצם מרוויחים מזה שאנחנו משחררים פעולות שלא תומכות בחזון הגדול שלנו, שלא באמת מקדמות אותנו, שלא נותנות לנו תועלת. אז קודם כל, אנחנו מפנים מקום למיקוד אמיתי. אנחנו מפנים מקום אנרגטי בתודעה שלנו ובאנרגיה שלנו להתמקד בדברים יותר חשובים. מיקוד אמיתי הוא בדברים החשובים. כי להתמקד בדברים שהם לא באמת חשובים, אז זה לא באמת מיקוד, זה למעשה בריחה. כי מיקוד הוא דבר חיובי, אני לא יכול להתמקד בדברים שהם פחות חשובים, פחות משמעותיים. אני ממוקד רק כשזה נוגע
לדברים חיוביים ומשמעותיים שתורמים לי בצורה מאוד מאוד משמעותית. ופה חשוב להבין שהאנרגיה שלנו היא משאב מוגבל, בין אם אתם עובדים לבד בעסק, בין אם אתם עובדים עם צוות, בין אם אתם עובדים עם צוות גדול, זה לא משנה, אני הייתי בכל הסקלות האלה, ואני אומר לכם, האנרגיה שלנו היא משאב מוגבל. זאת אומרת, ובגלל זה, זאת הסיבה המרכזית, אגב, שאני לפני 2 התחלתי לעבוד 4 ימים בשבוע, ו8 שעות ביום, ולא יותר מ8 שעות ביום, במקרים חריגים 9 שעות, אם עשיתי איזושהי הפסקה באמצע קצת יותר ארוכה, לא עובד יותר מזה. למה? כי זאת מכסת האנרגיה שלי לעבודה. אחרי 8 או 9 שעות אני רואה שאני כבר לא ממוקד, אני לא מפוקס, אני כבר עייף, תשוש, אני כבר הראש שלי לא במקום, לכן זה לא משנה אם אני אגלוש ואני אגיד, טוב, היום אני אעבוד 12 שעות, 10 שעות, 11 שעות ואני אמשוך עוד, זה לא באמת נותן לי ערך יותר גדול לעבוד יותר. אבל ברגע שהרגלתי את עצמי להיות ממוקד ב8 שעות שלי ביום, שאני יודע שיש לי מראש 8 שעות שלי ביום לעבוד, אני הרגלתי את עצמי להיות סופר אפקטיבי, ואני יכול להגיד לכם שמה שאני מספיק ב8 שעות, יש אנשים עם 3 עובדים לא היו מספיקים את זה. מרוב שהתאמנתי על זה, אימנתי את עצמי, למדתי להיות מפוקס, הכנסתי כלים טכנולוגיים, הכנסתי כלים אוטומטיים, בניתי לעצמי סיסטמים, בניתי שיטות, בגלל שאמרתי לעצמי יותר מ8 שעות לא רלוונטי. אוקיי? אז זה בא מתוך המקום הזה שהאנרגיה שלנו היא משאב מאוד מאוד מוגבל, והבנתי את זה. והאנרגיה שלי מבחינתי לעסק היא מוגבלת ל8 שעות ביום. 4 ימים בשבוע, לא צריך יותר מזה. אז אמרתי, 1 זה פינוי מקום למיקוד אמיתי. 2, בתוך החשיבות של השחרור, זה בעצם ששחרור יוצר איזושהי כלילות. ברגע שאנחנו לומדים לשחרר דברים שמכבידים עלינו, אנחנו מייצרים לעצמנו כלילות, אנחנו מכניסים גם אנרגיה חדשה לתוך הדבר הזה. וזה משחרר אותנו גם רגשית. תחושת הכלילות הזאת בעשייה העסקית בעיניי, בכל מה שקשור ליצירתיות, בייחוד אם אתם עוסקים בתחומים מאוד מאוד יצירתיים, היא קריטית. היא קריטית. כי היא עוזרת לנו לקבל החלטות, היא עוזרת לנו ליצור בצורה הרבה יותר יצירתית, משמעותית, לצאת מחוץ לקופסה. כשאני מרגיש שכבד לי על הכתפיים, שאני הולך עם משימות, שאני סוחב, פרויקטים שלא בא לי לעשות ועשיתי, וזה קורה לא מעט, בסדר, כולנו בעלי עסקים, לא פעם אנחנו סוגרים לקוחות שלא בכך רצינו לסגור וסגרנו, לקחנו פרויקטים או מכרנו מוצרים שלא היה הכי באנו למכור, אבל אמרנו יאללה בוא נמכור כי כבר לקוח פנה ונכניס כסף וזה בסדר, כן, זה חלק מהעניין. אנחנו צריכים ללמוד לאט לאט, לדעת לבחור, לקבל החלטות ממקום הרבה יותר קלים, ממקום שמחובר למה שאנחנו באמת רוצים לתת, לשירותים שבאמת באנו לספק, ולא לעבוד רק ממקום של מה הכי נותן כסף. גם, ברור שצריך להיות שירותים שגם נותנים לנו כסף ורווחה והכנסות והכל טוב, אבל גם דברים שבסופו של דבר ממלאים אותנו, נותנים לנו תחושת ערך, מייצרים לנו את החופש שאנחנו רוצים בעסק, ויוצרים לנו תחושת כלילות. והשחרור הזה, זה מה שהוא עושה, הוא מייצר לנו כלילות בעשייה, האנרגיה שלנו זורמת, אנחנו לא מרגישים במאמץ, לא בעבודה קשה, לא בסזיפיות, וזה בעיניי, מבחינתי זה שווה המון. הדבר השלישי בחשיבות של שחרור, זה שברגע שאנחנו משחררים, אנחנו הופכים להיות יותר יצירתיים, ויצירתיות צומחת בתוך מקום פנוי. יצירתיות לא מגיעה מתוך עומס, וזה עיקרון מאוד מאוד חשוב. אם תסתכלו אחורה, תסתכלו שבתקופות הכי עמוסות שהייתם לא יצירתיים, ואני יכול להגיד לכם את זה על עצמי, עד לפני חודש, בחצי שנה שלפני למעשה, מאז שהפסקתי למעשה שעשיתי הפסקה בעונות בפודקאסט בין העונה הראשונה לעונה השנייה, הייתה לי תקופה מאוד מאוד עמוסה. עמוסה זה המון פרויקטים של לקוחות, המון ליוויים שעשיתי, המון ביקעת עצמי בעיקר לזה, לא עשיתי סדנאות, לא קורסים, אבל עשיתי המון ליוויים אישיים, המון תהליכי שיווק ומשפחי שיווק ומיתוג ודברים כאלה שהפקתי ללקוחות. הייתי בעומס מאוד מאוד גדול, ואני יכול להגיד לכם שבתקופה הזאת הייתי פחות יצירתי. בין היתר אפילו לא חשבתי על פודקאסט. בקושי יצאו לי תכנים, הייתי הרבה פחות יצירתי ממה שאני רגיל להיות. עכשיו, הבנתי שזה בסדר, זה תקופה וזה חולה וזה
גם בסדר, זה חלק מהחיים לפעמים, אבל למדתי מזה איך לא לייצר את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ולא לחזור למקום הזה. וזה מאוד מאוד חשוב, כדי לשמור על היצירתיות שלנו. ברגע שיש מקום פנוי, שיש לנו מרחב, כשאנחנו באנרגיה יותר גדולה, אז יש מקום ליצירתיות, ובשבילי היצירתיות קריטית. כמובן, לא לכולם, אבל בשבילי היא מאוד מאוד קריטית. אז בואו נתקדם לחלק השלישי בפרק, והחלק השלישי הוא בעצם איך אנחנו מתחילים להחליט מה אנחנו משחררים. עכשיו פה השאלה, אוקיי, מה אני משחרר? אז אחד, קודם כל יש לנו פה איזושהי שאלה מנחה. השאלה המנחה היא, האם זה משרת אותי? ופה, בתוך השאלה הזאת של האם זה משרת אותי, אני יכול לתת לכם עוד כמה תתי שאלות שאתם יכולים להתחיל לשאול את עצמכם לגבי כל פעולה. והרעיון המרכזי הוא להטיל ספק. להטיל ספק בכל פעולה. להסתכל אחורה, לבדוק, מה זה נתן לי בהסתכלות לאחור, מה זה אולי ייתן לי בהסתכלות לעתיד, כל מיני דברים כאלה. אז תשאלו את עצמכם, אם הייתם מתחילים היום את העסק שלכם, האם הייתם עושים את זה? זה שאלה סופר חשובה, זה לחזור שנייה להתחלה, זה יכול להיות לגבי מוצר שבנינו, ופתאום אנחנו כבר בתוך הלופ של המוצר הזה מספקים אותו, את השירות הזה, ואנחנו מבינים שכמה הוא דורש מאיתנו, אם פתאום אני חוזר אחורה את חיית העסק, האם הייתם מפתחים את המוצר הזה עוד פעם? והייתם בונים אותו? הייתם ממשיכים לעשות את זה? זו השאלה הראשונה. השאלה השנייה, אם אתם מפסיקים לעשות את זה, אם אני מפסיק לעשות את זה, מה אני יכול להפסיד? מה אני עלול להפסיד? פה אתם תגלו שאם זו פעולה שאתם באמת מטילים בספק, אתם תגלו שאתם לא באמת תפסידו הרבה מזה שלא תעשו אותה. והשאלה השלישית, אם אני מפסיק לעשות את זה, מה אני עלול להרוויח? מה אני עשוי להרוויח? וזו שאלת מפתח. אם תפסיקו לעשות את הפעולה הזאת, כי הפוקוס המרכזי פה הוא צריך להיות בפן החיובי. אם אני מפסיק, מה אני מרוויח? זה הפוקוס. אני מרוויח יותר זמן פנוי. אוקיי, אני מרוויח זמן פנוי, מה אני עושה בזמן הפנוי הזה? אני מקדם 1, 2, 3, 4. אני עושה 1, 2, 3. פתאום אתם תראו כמה אתם יכולים לעשות, וזה המקום של להכניס דברים חדשים, על חשבון אותה פעולה, משימה, פרויקט שאתם רגילים לעשות. ב' פה יש לנו בעצם איזשהו תהליך של שחרור, 3 שלבים, שאנחנו יכולים להתחיל לשחרר מה מכביד עלינו. אז אחד, קודם כל, לזהות מה שמכביד עלינו. תכתבו רשימה של פעולות, משימות, דברים שחוזרים על עצמם בדרך כלל, פרויקטים, שירותים, כל מיני דברים שמכבידים עליכם, תכתבו אותם. זה אחד. 2, תשאלו את עצמכם למה. למה התחלתם לעשות את זה, ולמה אתם ממשיכים. הכי פשוט. ו3, קחו החלטה על דבר אחד קטן. הרעיון הוא להרגיל את עצמנו, להתחיל לשחרר, לדעת לשחרר. כי ברוב הזמן אנחנו רק מוסיפים על עצמנו עוד משימות ועוד משימות ועוד פרויקטים ועוד פרויקטים ועוד עבודה ועוד עבודה ועוד לקוחות ועוד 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 ועוד, ואנחנו לא יודעים לשחרר. וזה תקף להמון דברים. זה לשחרר עובדים, זה לשחרר ספקים, זה לשחרר אנשי מקצוע שכבר לא תורמים לנו. הרבה פעמים פגשתי לא מעט עסקים שמדברים איתי שהם עובדים מול איזה שהם ספקים, אנשי מקצוע, מנהלי פרסום שניהלו להם בפרסום, יועצים, שהם המשיכו לעבוד איתם מאיזשהו כוח של הרגל מאוד מאוד חזק, שזה ישב על פחד מאימות, פחד לסיים, רצון לא לפגוע, כל מיני דברים כאלה. אני אומר, למה? אז אני לקחתי על עצמי ממש אפילו כמה שיותר, אין פה זה, אבל כל הזמן, בכל משימה, כל דבר שיש לי להטיל ספק. וזאת הסיבה שאני עושה המון שינויים בעסק שלי כל הזמן. כל הזמן אני עושה שינויים. כי אני ער לעצמי וקשוב לעצמי ויודע מה ממלא אותי, מה נותן לי באמת את התמורה הכי גדולה, ואני לא פוחד לשנות. אז קחו החלטה קטנה ותשחררו דבר אחד קטן. תרגילו את עצמכם שאתם יודעים גם לשחרר. ג' בתוך איך להחליט לשחרר, החלק השלישי, זה של להבין שבעצם לא הכל חייב גם להיעלם. זאת אומרת, לא כל פעולה אני חייב להעלים אותה לגמרי. אם יש פעולה שהיא כן תורמת באיזושהי מידה מסוימת, אבל גוזלת ממני המון ביחס לתרומה שלה, ובכל זאת אני עדיין צריך לעשות אותה, אז פשוט אפשר להאציל. פשוט להוציא החוצה.
להיעזר בספקים, פרילנסרים, עובדים, מה שזה לא יהיה, כל אחד ומה שנכון לו, אבל יש המון דברים שאפשר להוציא מאיתנו, המון דברים. אני יכול להגיד לכם שאני, אם לא הייתה לי עזרה מאשתי בכל מה שקשור להנהלת חשבונות וחשבוניות וכספים וכל הדברים האלה, כנראה שהייתי לוקח איש מקצוע בשביל זה. לשמחתי יש לי את אשתי, היא עוזרת לי, זה לא דורש ממנה הרבה, שעה, שעתיים, 3 בשבוע, היא עושה את זה באהבה, אני עוזר לה בדברים אחרים בעסק שלה, כל מה שקשור לשיווק, יש בינינו איזושהי הדדיות, ואנחנו עוזרים אחד לשנייה בקטע הזה. אבל אם לא, בקלות זה משהו שהייתי משחרר ממני. אני כל הזמן חושב מה אני יכול לשחרר ממני, מה אפשר להציל ולהוציא החוצה. לרוב, אצלי בכל אופן בפן האישי, אני רואה שהרבה דברים פשוט יכול לשחרר ולא יקרה כלום. אז אם אני מסכם את הפרק הזה, מה שאתם מחזיקים מתוך הרגל גוזל מכם מקום לדברים שבאמת באמת באמת חשובים. וכשאתם משחררים את הדברים האלה, אתם יוצרים מקום לחופש, לעשייה הרבה יותר משמעותית, לעשייה יצירתית. אתם לומדים להיות בתודעה, שבעיניי היא תודעה גבוהה, של להבין שאנחנו לא עבדים, אנחנו לא חייבים לעבוד קשה, אפשר לשחרר, אפשר לוותר על המון משימות, ואנחנו מכניסים את עצמנו לאיזושהי עשייה של כלילות, של דינמיות, של לשנות, של לא לפחד לשנות, לגוון, להחליף. זאת העשייה העסקית. העשייה העסקית היא כזאת, אנחנו לא שכירים שקמים בבוקר רובנו, גם אצל שכירים זה באופן דומה, אבל בעסקים על אחת כמה, אנחנו קמים בבוקר ואנחנו נדרשים להמציא את עצמנו לא פעם, להחליף, לפתח, לחדש, לשנות, לפטר, כל הזמן. והיכולת הזאת שלנו לדעת לשחרר, לדעת לוותר על דברים, בעיניי היא קריטית. קריטית, ואני זוכר את זה, גם בימים שהייתה לי את הסוכנות שיווק עם עובדים שכירים, היו מקרים שזה בא לידי ביטוי בקושי שלי, לשחרר ולפטר עובדים שהיו פחות, זאת אומרת שלקח לי זמן, להחליף ספקים, לשנות דברים, וכנראה שככל שהעסק שלנו יותר גדול, ויש לנו הרבה יותר תחומי אחריות, אז זה גם יותר קשה, אבל זה בלתי נמנע, אם אנחנו רוצים להתקדם, להתפתח, להצליח, והכי חשוב, לא במחיר של עבודה קשה. אז זה היה פרק 25, בפרק שני בעונה 2 של העצלניסט, וכמה מילים לסיום ולהנאה לפעולה קצת. אז אם אהבתם את הפרק, את הפודקאסט, שלחו את זה לחבר אחד לפחות, תפתחו את הודעת השפע, תפיצו את התוכן הזה אם אתם חושבים שזה יעזור למישהו, זה גם כמובן יעזור לי להשפיע על עוד אנשים. יש לנו קבוצת וואטסאפ של הפודקאסט, ששם אני שולח תמיד ראשון את הפרקים שעולים בקבוצה, וגם שם אפשר בעצם להתייעץ, לשאול שאלות על הפרק, לשתף בתובנות, באמת מה שאתם רוצים, הקבוצה פתוחה לדיונים, אפשר חופשי, אז יש לכם בתיאור של הפודקאסט ביוטיוב או בספוטיפיי, יש לינק, בתוך הלינק תמצאו גם כל מיני פעילויות שלי, וגם לינק לקבוצת הוואטסאפ, צריך להירשם או משהו כזה, פשוט נכנסים ומצטרפים לקבוצה. אם אתם לא רוצים לפספס להבא את הפרקים, אז תירשמו כמנויים בערוץ היוטיוב או ספוטיפיי, פשוט תעשו הרשמה כמנוי, ככה אתם תקבלו התראות כל פעם שעולה פרק חדש, ואני גם אשמח מאוד אם תדרגו את הפרק בספוטיפיי, זה יקדם אותו ברמה האורגנית ויוביל לעוד חשיפה, ואני אעריך את זה מאוד. זהו זה, בתיאור הפרק יש לכם לינק לכל שאר הפעילויות, קורסים דיגיטליים באקדמיה שלי, כל שאר הפעילויות של העצלניזם, העצלניסט, בקרוב מאוד יוצא הספר לאור, מאוד חשוב להגיד, אני כמובן אעדכן ויספר, עניין של חודש, חודשיים, הספר הולך לצאת לאור, הוא כבר סיים למעשה הכל, אני רק מחכה לתזמון של הדפסה שלו, וכמובן אתם תהיו בין היתר הראשונים ללמוד, ולקבל את האפשרות בעצם לקנות את הספר, וללמוד את כל התורה שלי בצורה יותר מעמיקה, יותר השראתית, ובספר. זהו זה, אז אני הייתי נדב דן, זה היה פודקאסט העצלניסט, ואנחנו נתראה בפרקים הבאים.